בוקר טוב, עמיתים יקרים. אני שמחה ונרגשת לפתוח את יום בריאות העובד. יום שמוקדש כולו לכם. האנשים שמרכיבים את הלב הפועם של הארגון שלנו. היום הזה הוא הזדמנות לעצור לרגע את השגרה. להקדיש זמן למי שבדרך כלל מקדישים את עצמם לאחרים. להקדיש זמן לעצמכם. בריאות איננה רק היעדר מחלה, היא איכות חיים, איזון, מודעות, אכפתיות לגוף ולנפש. בחרנו להקדיש את היום להרצאות, בדיקות ופעולויות שמקדמות אורח חיים בריא, מתוך הבנה שכשאנחנו דואגים לעצמנו, אנחנו מסוגלים לתת מעצמנו גם לאחרים בצורה טובה ביותר. אני מזמינה את כולכם להשתתף, להקשיב, ללמוד ובעיקר ליהנות. תנו לעצמכם את המתנה הזו, כי הבריאות שלכם חשובה לנו באמת. מאחלת לכולנו יום מלא השראה, תנועה וחיוך